תחזיר לי את, לא, אני רוצה את הרגילה הזו. רגילה, אני אלה, שובה.
Hello.
شحكانيت يديد شحكانيت خمسة أربعة بلي فاول ليتس جو
ليتس جو. يا تانو يا تانو يا تانو. على سليمان. Hello, hello.
رباوندنا رباوندنا מקבלים משהו, מה זה?
אורי, שימו לב על חיתוכים. יופי. יופי, אתה יודע, אתה יודע. בואו, בואו. אין אופי לבד. יאללה, בנות, איך הוא היה? מה, אני כבר בין פה? יאללה, עלינו. יאללה, יאללה. אוקיי. יופי. יש קפינה, יש קפינה! רק תבוא, רק תבוא! הגנה, הגנה! שימי לב, אושרי! יופי, אושרי! מי לדעת? מי לדעת? מי לדעת? יאללה, יאללה! לא נורא, לא נורא! לא נורא, יאללה! זה נהיה רבי! כדור קשה, תוך כדור נורא, אימי! יאללה, יאללה! יאללה, יאללה! טיבי, טיבי! יאללה, אימי! רק אותה, רק אותה! חילוף שופט! שופט! איריס, בואי! בואי, אורי, בואי! יש משחק, בנות! שימו לב! אושרי, צעד וחצי שמאל, פשוט, למה להסתפק? אלו, אלו, אלו! יאללה, יאללה, בנות, עוד גדלנו, קדימה! מה? יופי באחור! מה? המגע הראשון של המגן, זה עבירת מגן. תודה. יאללה! יופי! יופי! יופי!
היי, תראו את זה. على السلام خش موعد يلا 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 هات علي هات علي هات علي هات علي طفي هات علي يا طفي شيل هات علي يا شاش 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 لا استنى لا استنى لا استنى ريبو ريبو على على جنا לא צריך לשים מהרבה. שימי עדה, אורי! שתינארי! ליב, ליב פאו! יאללה, ארבי, להשתחרר לקבל כדור. הנה מאיה, הנה מאיה, הנה מאיה, הנה פז. בואי לפיק אנד רול. ארבי, תראי פה. פעלי ברגע שלכים. פאול! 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 יופי אדם! מה? חיבקות! אדם, סטור! Close out. Let's go. Oh! אנחנו ב-40 אחר כך. אנחנו ב-40. הנה מאיה. פיק אנד רול. פז. יפה.
يلا عفيك كدوم ياد ليد
على الشبكه على الشيطه ما وبار ما تريد؟ ما أخوك؟ ما أخوك؟ إيه دخوك! يلا دخوك! مين كمان؟ مين النوع؟ هلا دخوك! תדבר חילופים! נועה, נועה! יופי, נועה! תראי את זה,
מה, תראי את זה? יופי! גדול, מה? יופי! עוד, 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 עוד! בסדר, בסדר, בסדר. יאללה, עוד, עוד, עוד קצת, עוד קצת. עדן. בנות תשמעו, תשמעו, לכוון. עברה ל-14, בסדר? עכשיו אתה... תזריקות, איתי עצים לי את זה. הלאה, איתי, תצלמה את זה. שופט, כאילו. הדס, בואי. את יומה. יופי,
יופי, יופי, יופי, יופי, יופי, יופי, יופי, יופי. יופי, מאיה, יופי! איריס, תגיד! ניכן! יופי! יופי, אושר! זהות! מהר, מהר! יש חילוף. אני רוצה סייד, סייד על מאיה. כי הרבה תבוא לחסום, הרבה תבוא לחסום, אורי ואיריס לחסום. רגע, עוד מאיה! ארבי בוי, ארבי בוי. מאיה? ארבי חיתוך. שלנו, אדום. אני רוצה סייד שארבי קוסמת לך ומה יוצאת הפליאה. ריד מעניץ. תודה, מאיה. Yeah.
שופט חילוף, שופט איריס בוי פז, את ארבע או שרי אחד? שתיים שלוש שחם, אנחנו שומרים את שרי או שתיים
הבנת אותי, נכון? בייסליין. הלאה, תלעי. הלאה, חודי מחל, שאלת אותו בפעמי. הלאה. עודם עלי. עודם עולה, עודם. Come on.